אל תתבייש. בוא, תתקרב. זה בסדר, אני לא נושכת. רק קצת מלטפת, מרככת. אני אולי נראית לך שונה ומשונה, אבל אני בסך הכל הצד הנשי שלך. זה בסדר, אל תיבהל. זה לא אומר שאתה קוקסינל. לכולם יש כזה, באמת, לכולם. לחברים הכי גבריים שלך, אפילו לשר הביטחון, אפילו לראש הממשלה, אפילו לנשיא ארצות הברית. בחיי. ובדיוק כמוך, כולם, או לפחות רובם, מנסים להחביא אותי, להתכחש של קיומי. אבל אני כאן. אל תתבייש. בוא, תתקרב. זה בסדר, אני לא אעשה לך שום דבר רע. אני הצד הנשי שלך, אני הצד השני שלך. אני הרגישות, העדינות. אני הדמעות השקופות שאתה עוצר כשכואב לך בלב. אני הכאב עצמו. כאב עמוק ושקט ופסיבי. שכדי לא להרגיש, אתה הופך מהר לכעס, לזעם, לנקמה, למשהו אקטיבי. אני שמחה ורוח שטות, וצחוק מתגלגל בלי סיבה. אני הופכת כובד ראש לכלילות לב. אני זאת שמספרת לך סיפורים חדשים, שאין ממה להילחץ. כי כמו שאמרה פעם אישה חכמה, אין בחוץ אויבים, רק ידידים פוטנציאליים. אל תתרחק, בוא תתקרב. אתה לא אוהב לשמוע אותי, אני יודעת. אתה חושב שאני טיפשה או תמימה, לא מקורקעת, לא מכירה דרכו של עולם, נאיבית, קומפלוסיבית ואפילו הזויה, אבל אני בסך הכל עוד זווית של הבריאה. אם תאשר לי כניסה, תראה שהשדה אינה כל כך נוראה, ואולי מדי פעם אפילו תרשה לי להציץ החוצה מתוכך, או בכלל להודות בעובדה שאני קיימת בך. אם תעצור לרגע, תוכל לשמוע אותי בתוך המולת היום, בתוך שעון המחשבות. קולי הוא כל דממה דקה, שקטה, בוטחת. זה בסדר, מותר לך מדי פעם להרפות, להניח את כלי הנשק, להוריד את ההגנות, את החומות, את הארנק, את מפתחות האוטו, את הסלולרי, את הכבוד, את הצורך להוכיח, ופשוט להיות, בלי למלא משימות, בלי להיות יעיל, בלי לעשות כלום ממש. מתוך השקט והדממה, אני מתגלה. מזמינה אותך להניח ראש, להקשיב לפעימת הלב, להרשות לעצמך להרגיש שמחה וגם כאב. זה בסדר, הכל בסדר. אתה לא צריך להוכיח שאתה גבר, נולדת כזה. אל תתבייש, בוא, תתקרב אל הצד הנשי שלך. תחזור הביתה אל כל מה ומי שאתה. התרחקת מאוד ממך, וכמה שלא תחסום אותי, תעצור, תתעלם, תרעיש, תתרחק. אשאר בתוכך, לא אוכל להסתלק, כי אנחנו אחד. הגיע הזמן לשוב ולהיזכר, לשוב ולהתקרב, לעשות לי מקום, ולגלות את השלם, את השלום. עמוס אדם. מה? יואו, איזה כיף. מה, זה עיניים נוצצות או ברגיל? לא מהטקסט. לא הבנתי. לא, תהיתי, כן, אם זה דמעה או שזה לא, כן, כן. כן. אז עמוס אדם. היי. היי, איך אני שמחה ומתרגשת שאת כאן. יש! אני שמחה ומתרגשת להיות איתך, קודם כל. ואז גם להיות כאן. כן, אז אני תוהה אם להתחיל מלהציג, או להגיד באיך אנחנו מכירות. טוב, אני אתחיל מאיפה, עכשיו סיימנו סדנת איסטה. נכון, בישראל, סמינר איסטה. והיינו שתינו אסיסטנטיות. נכון. חלקנו חדר. וואו. אתה הרומייט שלי. ממש. ונורא חששתי מזה, כי אף פעם לא הייתי לבד בחדר עם גבר. אמרו לי כאילו גיי, אז זה הרגיע אותי. אבל כאילו הייתי ממש בלחץ לפני. וגם עשית לי כזה וולקאם מהמם. כשנכנסנו לחדר היה נורא קטן ומיטות נורא קרובות, וישר אמרתי, טוב, אולי נפריד ונשים באמצע מחיצה, וישר זרמת איתי וזה, ואז אמרתי, יו, אני בלחץ שאני נוחרת. ואז אמרת, טוב שהבאתי אטמי אוזניים, כאילו להכל נתת לי להרגיש נורא בנוח. ואז כל לילה בעצם היינו עושות אינטגרציה לפני השינה של היום, של מה היה, כאילו שיחות כאלה. פודקאסט קטן. נכון, נכון. ושם בעצם כל כך נהניתי לדבר איתך,
שישר פתאום אמרתי, אני רוצה להביא אותך לפודקאסט, אני רוצה שיחה למיקרופון. מהמם. אני רוצה להגיד שכאילו, זה שאת ישר הרגשת בנוח איתי, זה מרגיש לי ניצחון אישי בשבילי. כאילו, כשאנשים מרגישים איתי בנוח, וכל מה שהייתי צריך זה להיות אני, ניצחון. אבל יש לך את האיכות הזאת, לא? שירגישו איתך בנוח. אתה כאילו כזה איש העולם הגדול נראה לי, שכזה, מעניין. לא? אני מרגישה שזו איכות שאני מטפחת. כאילו, ספציפית, זה כמו גינה. כאילו, צריך להשקות את זה. זה לא גדל בר, כאילו, זה עם תשומת לב. טוב, אז אני אציג אותך את מה שאתה עושה, שגם תוך כדי שהיינו יחד בחדר, ושאלתי מה אתה עושה, וענית לי, כל כך התרגשתי, כי אמרתי, כאילו לא היה יוצא לי אף פעם לפגוש בן אדם כזה, נראה לי, אם לא ככה בסדנה פתאום. בחדר. כן. וגם כל כך אחר מכל האנשים שסובבים אותי, ואני מכירה, ואיזה כיף זה לפגוש עולמות, ורגע לחקור, כאילו, אז... אוקיי. אז עמוס אדם זה שם אחד. נכון. נכון? לא עמוס ולא אדם, עמוס אדם. עם מטרת נשמה לתרום להעלאת המודעות האנושית ליותר אהבה. אדם א-בינארי שמזדהה גם כאישה, גם כגבר וגם כמשהו אחר. מנוודת בעולם ותוך כדי עוסק בעיסוי, הוראת יוגה, יצירת תוכן לאוני פנס ומדע סביבתי עם דגש ביערנות. מעל עשור, היא עובד בתחום המיניות כמרפא, משעשעת, סרוגייט, זונה קדושה ואף שחקן פורנו. עוד שליחה של האלוהות שאנחנו לשחק בחיים האלה עד שנמות. סקרנים? תשאלו. סקרנית מאוד, עמוס אדם. גם ממש נעים לשמוע את הקול שלך קורא את זה, אני כזה, אתמול כזה 12 בלילה בביתה, אני כזה, אני צריכה לדבר על עצמי, טוב, אני אכתוב איזה משהו. ועכשיו בקול שלך זה כזה, איזה שיקוף נעים של מי שאני. מנכ"ל, לא, זה כאילו טייטלים אחרים מהרגיל. כן. כל איך אומרים? קורות חיים. קורות חיים האלה. מאוד אלטרנטיביים. עכשיו, לפני שזה, גם אמרנו באיסטה, היה נהוג לפתוח כל בוקר כזה בקבוצות קטנות, ולשאול מה חי בך כרגע. זה מה שהיינו עושים שם, ולא נפגשנו שבועיים, נכון? כן, עברו שבועיים בדיוק. אז הצעת שנתחיל אולי בכזה, ברגע... מה חי בך כרגע, עמוס אדם, פה בקומה 25, באזור בורסה רמת גן. מרגיש באבוע בחזה, כזה התרגשות, גם אין כזה התרגשות של, אנחנו במצלמה, אנחנו מופיעות, זה כזה פרפורמנס, אבל גם פשוט התרגשות כזה שאנחנו, זה מין, כאילו, אתה יודע, זה רק היה שבועיים, אבל כזה, אני מרגיש שקצת נכנסנו להיריון לפני שבועיים, ועכשיו אנחנו ילדות ביחד, אז כזה, חוץ מזה, יש בי עצב, אפשר אפילו להגיד כזה, נקרא לי הלב, חי בי המלחמה, הכאב של המלחמה, האנשים שחיים ומתים עם המלחמה, ופשוט זה שאנחנו קיימות עם זה, ותוך כדי, הנה אנחנו בקומה של 25, אבל את יודעת, על הבניין ממול יש פוסטר ענק של תחזירו אותם הביתה, וכל המחשבות שמסביב לזה, זה מאוד חי בי כרגע, וגם כזה, הפרייד שיש בסופש, וכזה, מה זה אומר להיות עם גאווה בזמן מלחמה, ומי גאה במה, ולמי יש זכויות, ומה זה אומר לצאת לחגוג במסיבות בזמן שזה קורה, ואני לא אומר שיש נכון או לא נכון, אני פשוט אומרת שזה מאוד חי בי. מה עוד חי בי? הגוף שלי קצת תפוס, מרגיש שהתאמנתי הרבה לאחרונה, אז אני גם מרגישה חזק, אבל גם עייפה. קצת חרמנית. הופה. שיחת RBDSM אחרי? יאללה, תוך כדי. כבר עשינו. וואו, נכון. כמעט, עוד לא. עשינו בחדר RBDSM. עוד לא, כאילו אמרנו שעשינו הכנה לשיחת RBDSM. אוקיי, סבבה. שיחת RBDSM, אני אתרגם למאזינים ומאזינות, זו שיחה, בעצם באיסטה, הם מכניסים שפה חדשה לתקשורת המינית, שבה הכל מאוד מאוד מודע וגלוי ועל השולחן, כאילו
לא מתחילים אינטראקציות מיניות בלמרפק פתאום, ולשים איזה יד אקראית, ואז להיסחף לאיזה משהו, אלא הזמנה היא, אם אני נמשכת למישהו או למישהי, אני מזמינה אותה לשיחה, ואז אנחנו יושבים כמו שני מבוגרים, ובעצם מספרים קצת על עצמנו, RBDSM Relations, באיזה מערכת יחסים אני. אני בכלל, אני בזוגיות, אני לא בזוגיות, אני במונוגמיה, אני במערכת יחסים פתוחה, אני פוליאמורית. Boundaries, מה הגבולות שלי? אני בזמנו עשיתי שיחה כזאת וזה, ואמרתי, אוקיי, אין לי גבולות, ואז הפרטנר אמר, הגבולות שלי זה קקי. אז אמרתי, לא ידעתי איזה גבולות יכולים להיות. אוקיי, תודה שהארת את עיניי. אני רוצה אבל להגיד על זה, שכאילו אני מרגישה כל כך הרבה יותר בנוח, כשאני באיזשהו מיניות עם אדם אחר, כשהיא נותנת לי גבולות. כי אז אני אומר, אוקיי, הנה התחום שבו אנחנו יכולות לעוף ביחד. אבל כשאין תחום, אז אנחנו כזה, טוב, אנחנו צריכים בזהירות ללכת, כי אנחנו בחשיכה פה, אנחנו לא יודעות איפה אנחנו הולכות. כן. אז גם, זה בוגר ואחראי, כשיודעים מראש מה הגבולות, ולא צריך תוך כדי, כאילו, מה זה RBD? Desire. Desire, מה התשוקה, מה passion, מה את אוהבת, מה אתה אוהב, למה זה. DSM? S זה Sexual Health or History. אוקיי. כאילו, מה המצב שלנו, מתי נבדקנו, הריון, כל מיני דברים כאלה. מין בטוח בעצם. כל ה-RBDSM זה safer sex practice, כאילו איך אפשר להגיע לאיזושהי אינטראקציה בצורה יותר בטוחה. שזה מדהים בעיניי הדבר הזה של רגע להיפגש לפני ולדבר על זה, והכל נורא מודע ונורא גלוי, ורק השיחות האלה הן שיחות מרתקות, אפילו אם לא קורה כלום אחרי, לגמרי. זה רגע להכיר בן אדם אחר, כאילו בצורות שלא הייתי מכירה. כן. אז תודה על השיתוף. כן. אני מחי בי כרגע, אני כאילו, איך אני אשווה ויעלה. אני נורא מתרגשת שאתה כאן, נורא שמחה גם, כאילו, זה מסוג הקשרים האלה שהם חדשים, ושהם נוצרו בתנאי לחץ, וכזה, שעברנו שם דברים נורא עמוקים, ומגענו בנצנצים ובבורות, וכאילו, אתה לא חלק מהחיים שלי הרגילים, ועם זאת אני מרגישה שכאילו נכנסת לי עמוק ללב, שאתה כן חלק ממני, אז אני ממש מתרגשת על המפגש הזה, גם לא נפגשנו שבועיים, וגם כאילו מצאתי איזה צעצוע חדש, או כאילו עשיתי איזה שופינג, ואני כזה, בא לי כאילו על השיחה הזאת למאזינים ולמאזינות, כאילו, תראו מה מצאתי. תראו איזה דברים מסתובבים בעולם, ממש כאילו לידינו. אז אני גם נורא מתרגשת מזה, ומהשיחה הזאת שהיא גם מרתקת אותי, על הזכרי נקבי בתוכנו, שזה מרגיש לי קצת הדור הבא, שזה העתיד שלנו, קצת לטשטש את הקווים בין גבר לאישה, ובעצם לעשות שלום בין המינים בעוד דרך פנימית. אז אני מאוד מתרגשת מכל זה, אני מקווה שזה יעבור, כאילו, כמו שאני רוצה שזה יעבור, אבל אני משחררת שליטה, וכן, ישראל, תמיד הכל מחובר לישראל, לאדמה הזאת, למה שקורה כאן עכשיו, לחוסר נעימות הזאת שאנחנו פה חוגגות את המפגש שלנו, בזמן שטופת שם בחוץ, בהמון משפחות ולחיות עם הדיסוננס הזה כל הזמן, עם האשמה הזאת, עם הרצון לעשות טוב, עם תחושת חוסר אונים, ועם ניסיון לפזר, אני קוראת לזה פירורים של אור, בכל מיני דרכים. אז מבחינתי גם, זה הפירורי אור שלי, איך להפיץ טוב ואותנטיות, לתת לאינדיבידואליות של כל אדם וחווה לזרוח. מבחינתי גם אתה נציג של זה. חי בנו עכשיו. טוב, אז יש פה פתק עם מילים. נתחיל מרגע כזה, אני אגיד רגע לשון הפנייה. נכון, יש את הדבר הזה של לשון פנייה. הבת שלי, שעכשיו היא בת 19, וכבר כשהייתה בתיכון, אמרה לי, אמא, יש לשון פנייה. אצלם נורא נפוץ כבר בגיל שלהם, המון יוצאים מהארון, יש המון טרנסים,
וזה כבר ידוע שפוגשים בן אדם, לא ישר מדברים עליו כגבר או כאישה, אלא שואלים מה לשון הפנייה, ומקבלים תשובה, ולפי זה נענים. אז לשון הפנייה... שלי? שלך? מעורבת. מעורבת. שזה אומר שאני מרגישה הכי נראית, כשמשתמשים במשפט אחד, בשני לשונות הפנייה. אוקיי, שמנכיחים גם את הגבר וגם את האישה. נכון, נקבי וזכרי. ואני רוצה אפילו להדהד שמאוד חשוב שאי אפשר לטעות. אוקיי. אפשר לפנות עליי רק בגברי, אפשר לפנות עליי רק בנשי, וזה גם מעולה. אוקיי, אז זה כאילו מרגיע. שאני חדשה בעולם הזה, אין לי כאילו הרבה מכרים בינאריים, איך לקרוא לזה? א-בינאריים. א-בינאריים. ובאיסטה, אז כאילו ראיתי כל מיני כאלה שמדברים איתך, כאילו נורא בטבעיות עם זה וכזה, אני מרגישה עילגת, אני מרגישה וונאבי, גם אני רוצה כזה להגיד את וכזה, אבל נראה לי שלאט לאט אני ככה, אני על זה. יאללה. אז תוציא פתק, יאללה. אם לא אכפת לך. אוקיי. תשוקה. תשוקה. תיזהר. יס. אז אסוציאציות. יצא לי... זה אחד לא, זה... רק. תביא, אני אסדר את זה. מה התשוקה שלך, שלך? זה יכול להיות על כל מיני דברים. מה התשוקה שלי? איפה התשוקה? וואו. איך אתה עם התשוקה? מעניין. Yeah. זו שאלה כאילו אדירה ובלתי נגמרת. אולי אני אדבר על התשוקה שלי כרגע? כן. יש בי תשוקה בחיים כרגע להעמיק את המערכת יחסים שלי עם הבריאה, עם היקום, שזה התחיל לפני 2 בערך עם העמקה עם היחסים שלי עם עצמי, עם כל הצדדים שבתוכי, ודרך אהבת האלוהות ומשחק עם הטבע, למצוא את עצמי בהדהוד עם העולם כולו, ואיך שאני בעיקר רואה את זה עם רגעים כאילו שפשוט משתלט עליי, היראה של הטבע, של כמה שמהמם, ואני מתמלאת בפשוט תשוקה לחיים. ועם היחסים האלה אני מעמיקה, וזו התשוקה שלי כרגע. זה יכול להיות פשוט כזה, לשבת בים ולראות ענן שכזה, פשוט נראה יותר מדי אלוהי בשביל לא לצחוק, אז זה כזה התשוקה שלי כרגע. איזה דבר את. ראיתי ברזומה שיערנות. יערנות. זה קשור לזה? למדתי באוניברסיטה בקליפורניה, יערנות. וואו. אם זה קשור לזה, תרנגולות וביצה, אני חושב שהלכתי ללמוד את זה לא בגלל שהיה לי את המונחים האלה, אבל היה לי יחסים עמוקים עם העולם הטבעי, ורציתי להכיר אותה יותר. אוקיי. ולהכיר אותה יותר בין היתר, היה ללמוד עליה מפרופסורים. אז תשוקה לעשות אהבה עם האלוהות. וואו, couldn't have said it better. Alright, עוד פתק. יאללה. Bitchit. Bitchit. Yes, queen. Do you bitch? I'm everything. אז גם ביץ' לגמרי. כן. אני גם זאת שנפגעת מהביץ', אני גם זאת שופטת את הביץ', אני גם הביץ' את שמה, אני גם זאת שהביץ' עליה, כאילו. יאו, בא לי לעשות סרטון כזה, שאת משחקת את כל הדמויות, אני יכולה לראות אותך נעלבת, פוגעת. אני שמה את זה ב-OnlyFans. זה אחד הדברים שהדהימו אותי בדמות המרהיבה שאת, שיש לך את המקום הזה של הנורא רגשי, כאילו ועדין, והמון פעמים בכית באיסטה מכל מיני דברים שנגעו לך בלב. ומצד שני, בסיפורים בחדר, כל מיני התנהגויות, כאילו, קשוחות מול פרטנרים, כאילו, שאני אומרת, איך זה יושב ביחד, כאילו, היצור אור הזה, הרגיש, המרגיש, כזה, וגוש, גוש, כאילו. כן. אז גם הביצ'ית וגם מוארת או whatever. מתקרבצ'ת. מתקרבצ'ת. לא יודעת אם הייתה שם שאלה, אבל אני אגיד מאוד חשוב לי להוות כמה שיותר מהחלקים שבתוכי, ואם אני מתעלמת מאיזשהו חלק, אז הוא בדרך כלל מוצא דרך להביע את עצמה בצורה לא בריאה, כאילו מהצללים. ואני כמה שיותר שאני שמה לב לחלקים שבתוכי ונותנת להם איזשהו מענה, אז יש איזושהי סינרגיה, ואני ככללי פועל כיצור יותר שלם.
אז כשעולה לי שפיטה, נגיד, וואו, איזה מכוער הוא, או יו, היא מסריחה ואני מעצבנת אותי, כל מיני דברים כאלה. אז אני לא אומרת, פאק, אסור לי לחשוב דברים כאלה. אני אגיד, אוקיי, וואו, תודה שאתה מספר לי, כאילו, את הידע הזה, אני אפילו אקרא לזה, ואיזה עוד דברים יש לי להגיד על הבן אדם הזה, חוץ מהדברים האלה. אז כאילו, לגמרי להקשיב לביץ' ולהגיד, בוא ניתן את פול הביץ', איזה עוד סקאלה, כאילו, של שני הצדדים, או משהו מלא יותר, אפשר לתת לזה. וזה עוד מהחוויה הבינארית. החוויה הבינארית זה לא להיות זה או זה, זה להיות זה וזה ומה עוד. זה להיות הכל, יו, זה גאוני. אני מהווה את זה לא רק במגדר, אלא לנסות כמה שיותר להוות את זה בדמויות שבתוכי. יו, זה כל כך יפה. אני בדיוק אתמול ראיתי, יש קלפים כאלה שנקראים קלפי הצללים, משהו כזה, ויש שם קלף שנקרא שיפוט, כאילו בכל צד יש את הצל ואת ההופכי שלו. אז על הקלף שבצד יש שיפוט, בצד השני כתוב הבחנה. כאילו כשאנחנו שופטים ומבקרים, אנחנו בעצם מאבחנים משהו שהוא גם נכון. אז זה להסתכל על זה רגע אחרת, ואז אתה מוסיף פה את הדבר הזה של, אוקיי, כבר הבחנתי משהו, זה לא הדבר היחיד, יש עוד דברים. לא להישאר רק בטיפשה ומכוערת, אלא לראות גם, וואי, רגישה, טובת לב, כזה, כאילו, להעמיק את זה, לא להישאר בשטחי של זה. כן, גם חשוב לי להגיד, כאילו, אני לא מרגיש שאני חייב לעבור לאור, את יודעת, כאילו, יכול להיות שהבן אדם הזה בשבילי מהווה את הטיפשה ומכוערת, או whatever שעלה לי. יכול להיות שאני לא חושב שהיא טובת לב ומדהימה, או whatever, יכול להיות שאני אשאר בזה שאני לא אוהב את הבן אדם הזה, ויש לי רק דברים לא טובים להגיד עליה. יופי, אז אני מקבלת את זה, ואז במקום, אז אני נותנת לביצ'ט להיות, ואז אני מקשיבה לה, וכאילו, אוקיי, תודה, זו האינטואיציה הזאת, ואז אני לא אומר, אוקיי, עכשיו, הבן אדם הזה מחוק מבחינתי, זה כל מה שהוא. אני אומר, מעניין מה בתוכי, חשוב לו שיהיה צד של מישהו שהוא רק מכוערת וטיפשת, וכאילו, יופי, אני לא צריך להתחבר איתה עכשיו, אני לא צריך עכשיו כאילו למחוק את זה שזה היה. אני פשוט, איפה זה בתוכי בעצם? יפה. פתק אחרון. ואני חושבת גם אולי להוציא את הטרמוס משם, רגע, טוב, כן. אני אוהבת לשתות מים, את לא תקחי את זה. גם אני, אגווה דלה וידה. מלך. מלך. מה המילה הזאת עושה לך? קודם כל יש בי את הצד הנקביתה שכזה, תעיפו כבר את המלכים האלה, שנהיה כולנו שוות וכזה. מלכות. למה להיות מלך כשאפשר להיות מלכה? בוא נוציא את ההיררכיה, גם, אבל בואי נוציא את ההיררכיה, ובוא נהיה כולנו נסיכות, או whatever, כאילו בוא נהיה כולנו פשוט חקלאים יפים, לא יודע, כאילו, את יודעת, אין מלך העצים, ואני מאוד מזדהה לעצים כישות שמלמדת אותי איך לחיות. כאילו שהעצים כקהילה אין להם מלך. נכון. אוקיי. גם בביולוגיה מודרנית יש כמה שיותר, ככל שאנחנו חוקרים יותר, אנחנו מבינים שכאילו הרעיון שכאילו, יש כל מיני רעיונות שאנחנו מבטלים, למשל, זה שעץ, כמו שאנחנו מכירים אותו, זה אינדיבידואל יחיד, וזאת היחידה שעליה אנחנו מדברים, אלא לא, יער מתפקד ביחד, וכו', זה ממשיך. אז זה חשוב לי גם על המלך, כאילו, מה זה בעצם בן אדם? אז נחזור לדמויות, יש בי מלך, איזה כיף ככה להתרווח ולהרגיש מלך, ושתביא לי את זה, כאילו, להרגיש את הנוחות הזאת, וגם למשל כשאני נכנס לדמות השולט שלי, אדום, אז אני ממש אוהב להיות המלך. כי המלך הוא לא מרביץ כדי שיעשו בשבילו, פשוט נותן הוראה וזהו. אפשר להיות מלך גם מאוד נותן ואוהב, זה לא חייב להיות אלים. אבל גם לראות בכולם את המלך שבהם. יפה. אני פעם יצא לי משפט כזה שהסתכלתי על זה ואמרתי של להיות מלכה, זה לראות שאני מלכה ולראות שכולם מלכות סביבי. שזה בעצם, ושזה גם צניעות. כאילו שצניעות זה להיות מלכה ולראות שכולן מלכות. נכון. וכן, ומלך באמת לא חייב להיות באסוציאציה של עכשיו תשרתו אותי, להפך, אני בשבילי נגיד מלך, זה תכלס להיות משרת. כאילו זה קצת התחלף עם מלכים בהיסטוריה שלא התנהגו כראוי, אבל שאם מחזירים את זה לתפקוד, אז מלך הוא משרת העם,
ולא העם משרת את המלך, ואיך הוא עושה את זה הכי טוב, ובצורה אצילית. מהמם. את הדבר הזה. כן, בוא נביא את זה לפוליטיקה. בדיוק. איך אפשר להיות מנהיג של מדינה, לא ממקום אנוכי, אלא ממקום של איך אני משרת פה. איך אני משרת עכשיו, וגם בשבילי זה כאילו, שהלב הוא השולט, איך אני בשירות הלב, איך הידיים שלי עושות את הלב, המילים שלי הם המילים של הלב, הראייה שלי, אני רואה דרך הלב, אני שומע דרך הלב, כאילו להמליך את הלב בעצם, שהלב יצא מלך, ואני בשירות של הדבר הזה, ובשירות לסביבה דרך זה. אז זה בשבילי. יאללה, יא מלכה. יאללה. יאללה, יאללה. איך עשינו הזמן. נכון. טוב, אז בואו נתחיל רגע מההתחלה. עמוס אדם הקטנה. כן. מאיזה גיל אתה יודעת שאתה לא רק ילד? כאילו, התשובה הראשונה שעולה לי, היא קצת תשובה מעצבנת, היא כזה, בעצם מאתמול, כל יום אני לומד מחדש מי אני, וכאילו... חולה על התשובות שלך. ובאמת שאני מרגישה שאני משתנה, כאילו בקצב שקשה לי כזה להגיד, אני ככה מאז, כי אני כבר לא מרגיש שאני מה שהייתי. כן. אבל בוא ניתן תשובה יותר מעשית. אני זוכרת שהרגשתי, כשהתחלתי לקבל מודעות, שאני לא כמו אחרים מסביבי. הרגשתי נפרדת. ולא הבנתי למה או איך, אני בהתחלה השלחתי את זה על כזה חוסר ביטחון עצמי, וכמה שאני מכוער וזה, הפנמתי את זה בתור פגיעות עצמאיות, לא עצמאיות, עצמיות. עצמיות. פגיעה עצמית. כן. יו, פגעת בעצמך? כן. אוי. כן, זה היה מאוד מבלבל על איך להרגיש אהבה, גם כלפי עצמי, אבל גם מאחרים, כשאני לא יכול להראות את עצמי האמיתי, מרגש אותי להגיד את זה. ובנוסף, כשאני לא מרגיש, כאילו כשאני לא מביעה את מי שאני, ושאנשים אחרים לא רואים את מי שאני, ושווה להגיד שלאיזו תקופה גם לא ידעתי מי אני. ואז קרו כל מיני דברים בחיים שלי, כאילו, קודם הייתה תקופה שבאמת פגעתי בעצמי, פיזית זה היה הדרך שלי להוציא את הלחץ, מה שנקרא, את הסטים. ואז התחננתי שכמו שאח שלי הגדול הלך לפנימיה, שאני אלך גם, כי אמרתי שאני אמציא את עצמי חדש, כאילו סוף אני אוכל להיות מקובל ואהוב. וסיפור ארוך, הגעתי בסוף לפנימיה לאמנויות בארצות הברית, לי"א י"ב, ושם באמת יכולתי להמציא את עצמי, והדבר המהמם שם היה שפנימיה לאמנויות, את יודעת, הרוב היה כמוך. הומואים, לסביות ואנשים מוזרים. אז יכולתי באמת לחקור את עצמי שם, ובאמת שם קודם כל הופיעה המלכה, אני הכי יפה, הכי מגניבה, שכאילו אני מרגיש שזה איזה סטפ שהרבה אנשים קווירים עוברים דרכו כדי כזה לעבור אני לא שווה כלום, אני הכי שווה, ואז קצת מורידים אחרים, כאילו מין כזה, אני אוריד את כולם כדי שיראו כמה שאני יפה. ואז הדמות הזאת גם נפלה עם הזמן, ואז חזרתי לארץ, ובלה בלה בלה, כל מיני דברים, והמי אני המשיך להתפתח בעצם מאז. אז זה היה הראשון. שווה להגיד שפעם ראשונה שהבנתי שאני לא רק אחר, ולא רק, אני אפילו אוסיף, אני לא רק גיי נשי, היה כשהבנתי שאני אישה טרנסית, היה דווקא באיסטה. מוקף באנשים סטרייטים, סיסג'נדר, כאילו זה אומר המגדר שהם נולדו בו, שאמרו להם שהם בהם נולדו, ושם הכרתי את האישה שבתוכי, שאני, היא. וזה היה חוויה מדהימה. היה איזה טקס מדהים שם, ויכולתי דרך האנשים שסביבי לבנות את איך שאני חווה את הנקביות שבתוכי בצורה פיזית. כאילו ממש לדמיין ולהרגיש בגוף האתרי שלי איך אני נראית ומרגישה. וזו הייתה חוויה מאוד רוחנית
מאוד רוחנית ומשמעותית בשבילי, וכן, אחרי שבניתי את הגוף עצמו, פשוט יצאתי החוצה לגעת באדמה, והירח היה מלא, והרגשתי איך אני והירח ותקשורת, כאילו, אני בתור אישה והירח, הרי נשים והירח, יש לנו, אתה יודע, שיחה סודית כזאת. יש לי פה קעקוע של ירח. יפה. כן. ושם פגשתי את השם שלי, כאישה טרנסית גם, ופשוט בכיתי כל הלילה, עד שנעלם הירח. אז זה הפעם הראשונה שהרגשת אישה? או שהרגשת הכי נראית? כן, אבל שווה להגיד, שם הייתי אישה, ולא רק א-בינארית. כי הייתי א-בינארית לפני זה, ודיברתי בלשון נגבית לפעמים לפני זה, והתלבשתי בבגדי נשים לפני זה. אבל אמרתי לעצמי, אני משחק עם הנגביות, אבל אני מרגיש כאילו הגבר עושה את זה, ואז לא, בעצם יש פה יותר מזה. ויכולתי לחוות את הנוחות של אני רק אישה. אני לא גבר, אני לא א-בינארית, אני אישה. איך המשפחה קיבלה את האישה שאת? וואי, המשפחה שלי מהממת. משפחה כל כך תומכת. רק שואלת, אמא שלי רק שואלת שאלות וכזה רוצה ללמוד עוד, ואישה מדהימה בעצמה. אנחנו מלמדות אחת את השנייה המון דברים. אבא שלי פשוט תומך, הוא כזה לא שואל יותר מדי שאלות, הוא כזה, כן, איזה יופי, והוא מדבר עליי גם בלשון מעורבת, ורק רוצה שיהיה לי טוב, פשוט פחות אוהב לדבר על רגשות. והחברה נתקלת בקשיים, התנגדויות, או שעבר חלק, היציאה מהארון? כל יום יש איזושהי התמודדות, אבל אני מוצאת את עצמי, את יודעת, כמו שיש בי אישה טרנסית, יש בי גבר הומופוב. מה זה אומר? זה אומר שאני יכול להרגיש במלוא מועדי את האישה הטרנסית שאני, ואת הגבר ההומו, ואת הגבר ההומופוב. וואו. הגבר ששונא הומואים, וזה מגעיל אותו. אז כאילו, כמו שאמרת מקודם, זה את כל הגוונים, זה הביצ'ית זאת שזה, וכאילו זה בעצם את כל המנעד של החוויה האנושית. אני ממש מאמינה, טוב, זה כבר אנחנו נכנסים לרוחנות. תגידי. אני לא מאמינה, אני מרגישה שהחוויה האנושית עצמה, היא כל האנושות, בה היא. כלומר, כל אדם, לדעתי, מה זה לדעתי? אני לא יכולה לדמיין אחרת, חווה את העולם כמו שאני חווה, שבתוכי קיים הכל. ואחרת זה לא היה קיים מחוץ לי. אבל את משהו מיוחד. אני חושב שמה שמיוחד בי זה שאני ראיתי את הגינה הזאת והחלטתי טוב, אני משקיעה בה, אני שמה מקלות, אני שמה במים, אני כזה מכירה את הצמחים, אבל ההבדל זה שאני כאילו עם איזשהו תרגול מול זה. אני לא מאמינה שאנשים לא יכולים למצוא בתוך עצמם את כל הדברים, ואחרת לא היינו אמפתיים. אנחנו לא אמפתיים, יש לי חדשות בשבילך. אני זה החלום שלי, אני מרגישה שאצלך משהו מאוד מאוד ברור במנעד ובמגוון, ושאחת הבעיות האנושיות זה שאנשים נורא מזדהים עם סיפור אחד, ורוצים להכחיד כל סיפור שהוא לא הסיפור שלהם, ושהריפוי שלנו זה בדיוק זה לעשות את הדרך, זה להגיד כן, אני גם ביצ'ית וגם זאת שנפגעת וגם זאת שמסתכלת על שניהם, אני גם גברית וגם נשית, וגם מפחדת מלסביות וגם כאילו, בשבילי זה הריפוי, זה הוואנס, זה הפוטנציאל, זה בוא נאמר האבולוציה שלנו. והלוואי, הלוואי, הלוואי, אבל כאילו מה שנורא ברור לך, ממש, ממש לא ברור לאחרים, ואני רוצה לעבור מפה באמת נגיד, במהלך הסדנה של איסטה, היו כמה מקרים שנורא נפגעת ממשהו שקרה במרחב. או תרגר אותך, כן. משפטים של אנשים, נכון. ולא הבנתי, כאילו, מה יש לך? כאילו... שחררי כבר. לא, כאילו, מישהו שיתף על חוויה שלו שקשורה ל... לא יודעת, בוא לא נגיד דברים ספציפיים. ברור, אבל כאילו, זה כן קשור לזה, נגיד, מספר הגברים ומספר אנשים, על החוויה שלו שהפריע לו משהו, ואתה נורא נרעשת מזה, ונורא נעלבת מזה. לא נעלבתי, עצבן אותי. ולא הבנתי, עכשיו, קצת דיברנו על זה בחדר, אני עדיין לא זוכרת, אני אשמח כאילו לראות, נגיד, אני יודעת שיש שם רגישות נורא גדולה,
ואמרתי לך, אנשים אין להם מושג, מה שאתה מדבר עליו, כאילו, אני, שאני יחסית אולי מודעת ומנסה להיות מפותחת, לא מבינה על מה אתה מדבר. אז כאלה כאילו, אתה רוצה להסביר, נגיד, מה הרגישות, או מה, כאילו, איזה מסר היית רוצה להעביר לאנשים על אני רוצה קודם לגעת על מה שאמרת קודם, על החוויה שלי, והדבר הזה שהעולם החיצוני הוא השלכה או אשליה שאנחנו יוצרות, הוא לא רעיון שלי, הוא מגיע מהרוחניות המזרחית, כלומר, גם מבודהיזם וגם מהינדואיזם, ויש הרבה, כאילו, זה מאוד עתיק, זה לא שלי. כן. אז אני קודם כל שמה את זה שאני בונה על, איך זה נקרא? רגלי ענקים? לא, משהו כזה, את מכירה? אוקיי. ואם העולם החיצוני הוא אשליה, אז כל מה שאני חווה, הוא בעצם נובע מהתודעה הפנימית שלי, שזאת האלוהות. כלומר, אני מוצאת את כל הדמויות, בגלל שזאת האלוהות שחיה בתוכי, אבל בשבילי האלוהות הזאת חיה אצל כולם, גם כשאנחנו מכירים באשליה, וגם כשאנחנו פשוט חווים את האשליה כמציאות. באיזשהו שלב, בגלל שהייתי כזה, רגע, אני גם זה וגם זה וגם זה, טוב, אז אני משחררת את זה שאני יודעת מהי המציאות. אין מציאות, יש הרבה מציאותיות, יש הרבה אמיתות, והן כולן נכונות בבת אחת. וככל שאני יכולה יותר להעמיק לתוך, אני לא יודעת הכל, אני רק יודעת כמה דברים, אז אני יכולה להבין שדברים שאני לא מסכימה איתם, או דברים שפוגעים בי, הם גם אמת. ואז אני יכולה לפגוש אותם בלב יותר שלם, בצורה יותר אינטגרלית. אז כשאני פוגשת מקרים, כמו שהיה עכשיו באיסטה, שמישהו מעצבן אותי בגלל האמת שלו. אני אגיד ספציפית עם איסטה, מה שעצבן אותי זה שאנחנו מבלים את הימים בשיחה על הידע הזה, של ההתרחבות הפנימית. אנחנו כזה במרחב של מיניות מודעת שכזה, יכול להיות שבאת לפה כי חשבת שאתה תשים את הזין שלך בהרבה פוסים, אבל ברגע שהגעת לפה, הבנת, זה לא מה שקורה פה. נכון, זו סדנה מאוד אסופה, מאוד עמוקה. כן, ובנוסף, גם אם יש מצב שאיכשהו זין נכנס לכוס, זה לא בגלל שרצית להכניס זין לכוס, זה בגלל שיש חיבור מאוד עמוק ובלה בלה בלה. אז התודעה הזאת של איזון מגדרי, הוא לא כזה רלוונטי. יכול להיות חיבור מדהים עם עוד בן אדם, גם כשלא נמשכים אליו. וגם מה זה אומר משיכה? האם כאילו כל כך קשה לשחק בשיער של אחד והשני? האם אני צריך שיהיה לי משיכה מינית לבן אדם הזה? האם אני צריך לחשוב על חדירות? כלומר, ואז זה מנטרל קצת מהלחץ התפקודי, ובטח המגדרי, כי זה אומר, זה לא משנה מה הגיל, המשקל, המראה, המוצא, הסיפור שלי, זה אחד מהרבה האמיתות האלה, מהמצויות האלה שאני חיה בהם. הן גם נכונות, אני לא אומר, חייבים להשליך את זה, זהו, תימשכו לכולם. לא, פשוט שהמשיכה פחות רלוונטית כל הזמן. נכון, כשהם יוצרים זוגיות ארוכת טווח, ושמשחקים עם מיניות עמוקה ועם חדירות, מאוד חשוב להימשך אחת לשנייה, אחד לשני, whatever. פשוט, זה לא צריך להיות הפוקוס של המרחב. אז זה שיגע אותך בעצם, שאפשר אינטימיות ומגע, פשוט עם גברים, עם נשים, זה לא חייב להיות כוסי צעירה ומהממת, וזה גם יכול להיות גבר, שאנחנו שם עוברים הרי מסע מטורף, כל הקבוצה, ובשלב מסוים, אני אישית מרגישה כאילו כולנו בבית חולים, עוברים ריפוי מאוד עמוק, שבשלב מסוים זה באמת לא פינפוט, אלא אנשים שאנחנו עכשיו באינטימיות איתם, אינטימיות נפש, ואפשר ללטף ראש של גבר, או של אישה בת 60, 90. כן, כאילו שזה כבר לא משנה, כאילו זה מה שהפריע לך בעצם, שעוד המבט הזה של, כאילו, כשאנחנו במרחב שהכי מעודד באמת אינטימיות רכה, ואז זה לא משנה האיזון המגדרי. לגמרי, את אומרת את מה שחשוב,
אני כאילו מוציאה ממה שאמרת, את כן. מה שאני תוך כדי מבינה. לגמרי, כן. ואת אומרת זה מה שחשוב. אני אגיד, עם הסיפור הזה ספציפית, את שואלת מה עצבן אותי, אז אני אהיה יותר ספציפי. כן, כי איפה אמרתי, הביצ'ית? כי מבחינתי זה, הוא לא דיבר עליך, וכאילו לקחת את זה נורא אישי. אוקיי, אז אני אגיד לך מה. כן. השיתוף הזה בשבילי היה, אני משליך, אוקיי? זה ההשלכה שלי. כן. הבן אדם אמר, אני מפחד שלא יבחרו אותי, שלא יאהבו אותי מספיק. ובמקום להגיד את זה, הוא אמר, המרחב פה, אין פה מספיק ככה, ובעצם הבעיה היא המגדר, ואנשים פה הם יותר מדי ככה, ואני לא, הבולבולים פה, זה יגרום לי שלא יהיה לי מספיק נעים, ולא יבחרו אותי. וכאילו, ואז זה, אחרי שאני הבאתי את עצמי במרחב הרבה פעמים, ולתור להגיד כזה, היי, רק בגלל שיש לי בולבול, זה לא כל מי שאני, בואו תכירו יותר לעומק, ותראו גם את האישה שלי, ודברים כאלה, ולהיכנס למרחב ולהגיד, אין איזון מגדרי, זה בעצם להגיד, המרחב הזה לא בשבילי, בגלל שאין פה אחד על אחד, מישהי שנראית כמו שאני רוצה לחדור אליה, וזה הופך את זה לזה שאני לא רלוונטי, אני בתור עמוס אדם. כן. כי אם אני לא מחפש, קודם כל אני במרחב הזה לא מחפש חדירות. כן. ואני לא כל כך מעניין אותי גם איברי מין. לא באתי לשחק באיברי מין, ואני מכבד את שאנשים אחרים כן, זה ממש בסדר, אבל זה לא מה שחשוב במרחב. אני אפילו אמרתי בסוף למארגנת של הסמינר, שהלוואי שיהיה מתישהו סמינר, שהם מביאים לסמינר מיניות, רק אנשים שמזדהים כגברים סטרייטים. בואו נראה אתכם עכשיו עם המגדר שלכם. סוג של גיהנום. כן, אנשים כזה, תשרפו בגיהנום עם עצמכם. אבל הם יכולים ללמוד, וואו, איזה אחוות אחים. ממש. איזה אינטימיות אפשר למצוא אחד עם השני, בלי הלחץ הזה של מי תאהב אותי, איך אני אהיה מספיק גבר, איך אני אהיה יותר ממנו. פשוט לשחרר את הסיפורים האלה על המלך הישן, ולהיות כולנו מלכים ביחד. שזאת הייתה אחת המתנות באיסטה הזה, שבאמת נהיה שם בראדרהוד מרגש בין גברים, שבהתחלה כשהם קלטו שאין איזון מגדרי, אז הם היו קצת כמו זאבים, ומהר מאוד הם נהיו בראדרס. וזה היה מאוד מרגש לראות איך זה מטפל את המרחב ומה יוצא מזה, ואת הריפוי שיוצא. ונורא בא לי כזה לעשות איזה, לחבס את איסטה, כי כאילו יש לזה ארומה סליזית, יש אנשים שבאים כי בא להם על סליזיות, ואז הם מופתעים כי זה לא, ויש כאילו מרחבים אחרים סליזים שעולים פחות כסף, פחות זמן, שאפשר ללכת לשם, ושאיסטה זה באמת מקום של לעשות עבודת עומק, קודם כל עם עצמי. וככל שיותר בהתמסרות לפרוסס ולתהליך, לגלות שכל מה שפוגש אותי, או לא פוגש אותי, זה חלק מהמתנות לדרך שלי, לריפוי שלי, למה שאני זקוקה לו כרגע. אז כן, זה כאילו, ואני חושבת ששמה הרבה עברו את התהליך הזה של הציפייה בראש, למה חשבתי שאני באה או באה, ואז בעצם כאילו איזה ריפוי קרה לי בשבוע הזה, שהוא היה מפתיע ואחר, ווואי, איך הייתי צריך אותו, או צריכה, אז זה כזה לגמרי. אני אפילו ארים ואגיד כאילו, נגיד ואיסטה הייתה רק ערב מיני כזה של טמפל, אבל מאוד חשוב להם שיהיה סקס בטוח. כלומר, סקס של אנשים שאומרים, אני באמת רוצה לעשות את מה שאני הולכת לעשות. כן. אבל אם אני הולכת לשאול את עצמי, מה אני רוצה לעשות באמת, אז אני צריכה להכיר את עצמי. ואם אני צריכה להכיר את עצמי, אני צריכה להיות מחוברת לכל הרגשות שלי. ואם אני מחוברת לכל הרגשות שלי, אז וואו, פתאום יש את כל הטראומות, כל הסיפורים, כל הרגשות, והכל זז, יש כל כך הרבה עבודה לפני שאפשר בכלל להגיע למיטה. ממש, כאילו אתה מדבר ועולים לי כל הימים, באמת שזו עבודה מטורפת של חיבור לעצמי עוד ועוד ועוד ועוד, ולא להתפשר על האמת שלי, וחצי הראשון של הסדנה זה להגיד לא, ולדייק, ולעצור, וכאילו, זה כל הזמן לחדד את הקשב לעצמי. זה מה שאיסטה עושה. מחדדת את הקשב לעצמי, ונותנת לי, כאילו, empower me, מחזקת אותי בלהגיד אותי, בחשקים שלי, ובמה שבא לי לא טוב. זה כאילו, ממש, אני מרגישה שזה, יש את השיר הזה, we honor you and empower you to be who you are. שזה פשוט זה.
אז אתה ממש who you are, אתה פשוט אתה, כאילו זה או את. What else do I have? What else do I have? חשבת על ניתוח לשינוי מין? איך זה הולך? חשבתי, לגמרי, זה ברור שהמחשבה הייתה, אבל אני מרגישה שאני אישה. ואני לא אראה את זה כל החיים שלי. כל הלייפטיים הזה, אני לא אוכל לחוות. כל שאני אומרת את זה, זה כבר לבכות, מצחיק. אמרתי את זה מאות פעמים עד עכשיו. אני אף פעם לא אחווה את החוויה הפיזית הזאת. לעומת זאת, אני גם מרגישה גבר. אני גבר ואני בחור, ואני אוהב את הזין שלי, אני אוהב את הביצים שלי, אני אוהב את השעירות שלי. כן, אז אם הייתי עוברת ניתוח לשינוי מין, שאני אראה יותר את הנקביות בצורה הפיזית, זה אומר שאני אצטרך לחזור אחר כך ולעשות ניתוח, להראות שוב פעם את הזכריות שלי. אז זה לא, it doesn't work for me. אז במקום זה אני מעדיפה פשוט להביע עם הבגדים שלי, איך אני מרגישה באותו יום. זה כל כך יפה. זה בעצם, אני חושבת שלכולנו יש פנטזיה. כאילו, היום אתה יודע, לנשים זה מאוד נפוץ, ניתוחים. אז אצלנו זה גם כדי לראות יותר טוב, יש כאילו את השיח הזה, כן לעשות ניתוח, לא לעשות ניתוח, לאהוב את עצמי כמו שאני. אז זה בעצם, אתה בשיח הזה, לאהוב את עצמך כמו שאתה. ונגיד אני, עם הפנטזיה שלי, שיהיה לי חזה לא נפול אל המורם, אני יכולה לעשות ניתוח, אבל נפרדתי מהרעיון, אני כבר לא אראה את עצמי עם חזה מורם, כנראה בגלגול הזה, ואיך אני חיה עם זה בשלום. זה כאילו, זה השלום בעצם של אתה, עם הגוף, עם הגלגול הזה, שהוא כזה, ואני יכולה להגיד מהצד, אני מסתכלת עליך, ואני אומרת, וואו, כאילו, אתה יכול ליהנות מכל העולמות. רוב האנשים, זה מחולק להם לחצי. אתה מסתכל או רק על נשים, או את מסתכלת רק על גברים, ואתה מסתכל על כולם, לא? על נשים וגברים, כאילו זה... וטרנסים וטרנסיות, ואלה האחרים שלא בדיוק נופלים על אף אחד מהקטגוריות. וזה משיכה מינית, זה לא מגדר. כמשיכה מינית אני מזדהה כפנסקסואלית, ולא ביסקסואלית. ההבדל זה שביסקסואלית זה בעצם אומר, אני נמשך לגברים ולנשים, ופנסקסואלית זה אומר, אני נמשך לכל המנעד, וגם אם אין לכם הגדרה ספציפית. ווין, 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 ווין סיטואשן. כן, כלומר זה לגמרי מוסיף אופציות, שזה כיף, אבל אני אוסיף שבנוסף לזה יש לי גם משהו שמאוד מצמצם את האופציות, שאני דמיסקשואל, שזה אומר שאני נמשכת לפי משיכה, לפי חיבור רגשי. החיבור הרגשי שלי, אז זה הנשמה בעצם. מעלה לי חרמנות, כשאני מרגישה שמישהי כאילו, יש לי קרבה איתה, אז אני, וואו, רוצה להתקרבל, כאילו רוצה כזה לגעת אחד בשנייה. אז יוצא שאני והחברות שלי נוגעים אחד בשני הרבה, כי זה מאוד נעים, ואז אני פחות צריכה לחפש את זה בחוץ, מה שנקרא, לייבא. כן, אנחנו מתקרבות לסוף וואו, עבר ממש מהר. אני רוצה שנייה לפני שנפנה לפינה, מוחאת לעצמי כפיים, רגע לשאול על העבודה שלך, שנורא אוני פנס, מטפל מיני. רוצה לשמוע על האבולוציה של זה במשפט? כן. או שאת רוצה לשמוע על מה אני עושה עכשיו? יש לך סרטון? יש לי בערך 500. מבחינת, לא יודעת, בושה, או באמת איך הגעת להיות מטפל מיני, ואז סקס עם גבר, ואז לצלם את עצמך. אני אנסה לקצר, כי יש לנו לא הרבה זמן. אני בגיל 17, היה לי פנטזיה להיות זונה. בגיל 17? כן. חיכיתי, אל תדאגו. אבל כשהגעתי לארצות הברית, פשוט בלה בלה בלה, היה לי יחסים עם מישהו שהיינו תלויים אחד בשני, הייתי תלוי בו פיזי, הוא היה תלוי רגשית מאוד, אפילו לתפקד ביום יום, הוא היה צריך המון affirmation, אני הייתי צריך כסף לאוכל, אז כבר התחלתי לחוות בעצם את הדבר הזה של מיניות ואיזושהי תמורה, דרך מערכת יחסים. ואפשר להגיד שהרבה מהעולם הנורמטיבי פועל עם קצת איזשהו כזה, את תהיה האישה שלי, אני אתן לך כסף ואת תטפלי בבית ותעשי איתי סקס. גם אם את לא נמשכת אליי, ואני אעשה את זה בגלל שיש לו כסף והוא בטוח ויש לו סטטוס. אז אני רוצה להגיד שזה לא כזה מוזר הדבר הזה בחברה, פשוט בעבר זה היה באור יותר, במקדשים העתיקים. כיום זה נמצא בחושך, באפלה, מאחורי, בפינה החשוכה. כן. עם זה, אז אני בעצם התחלתי כזונה. יואו, למה, מה הייתה הפנטזיה להיות זונה? הפנטזיה הייתה מינית לגמרי,
וואלה, בהתחלה זה היה נורא הזוי, זה היה גם מרגש, אבל אני יכול להגיד שבפעם הראשונה, בעצם הלביש אותי בן זוג שהיה לי באותו זמן, שאמר לי כאילו, היי, זה משהו שאתה יכול לעשות, כי היה לי $20 וזהו, ונשארתי אצלו בסלון. והוא הלביש אותי בבגדים כאלה פנסים יותר, ושם את השם שלי באיזה אתר אינטרנט, והלכתי לחדר מלון של איזה בחור שמביקר, נכנסתי, הוא כזה נגע בי מלא, וואו, אתה כזה יפה, וזה, אני כזה, אוקיי, זה קצת יותר מדי, תשכב על המיטה, אני עושה לך מסאז', כן. וכאילו, כי לא באמת רציתי, כאילו לא נמשכתי לבן אדם, ולא ידעתי איך כזה לנתב את המצב, אז זאת הייתה הפעם הראשונה שלי. איך אני לא עוברת את הגבולות שלי, אבל, ואז קיבלתי את הכסף, וואו, זה מדהים זה, כאילו, בחיים לא ראיתי $300 במקום אחד, זה היה כזה. ואז עבדתי ככה כמה שנים, והבנתי עם הזמן, אוקיי, אני יודע איך אני יכול, כי הייתי עדיין באינטגרציה עם עצמי, לא עשיתי את זה כנגד עצמי, לא הכרחתי את עצמי לעשות דברים כמה שיותר, שלא רציתי. אז למדתי איך לעשות דברים, ולמדתי, דרך אגב, הלכתי לבית ספר לעיסוי, טוב, איך אני עושה את זה יותר מהיר, זה כאילו, אנחנו מדברות פה על 12 שנים של המון דברים שקרו, אבל הלכתי לכל מיני דברים, למדתי בכל מיני מוסדות, בין היתר ב-International Professional Surrogate Association, איך להיות סרוגייט מיני, אני לא יודע אם, כאילו, שזה ללוות אנשים, כן, אבל זה ג'וב מטורף, זה ללוות אנשים שממש קשה להם במיניות, מול בחוץ, בעולם שם בחוץ, ובעצם להיות כאילו מטפל צמוד, ולהנחות אותם, נכון? איך לעשות את זה. כן, ודרך זה גם מצאתי איך אני, והפכתי למטפל עצמאי, לא ביחד עם, כי זאת מערכת יחסים עם פסיכולוג, זה 3 אנשים בבת אחת, אבל איך לעשות את זה בצורה עצמאית עם מטופלים, של לעזור לאנשים, או בגלל טראומה, או בגלל שלא היה להם גישה, או שלא משנה למה, פשוט אין להם גישה לאינטימיות בחיים, ואיך הם יכולים למצוא אינטימיות עם מי שהם. אז התחלתי לעסוק בזה. אז עסקתי בזה לכמה שנים, ואז שקורונה. בקורונה אמרתי, טוב, אני לא יכול לפגוש יותר אנשים, אז אני אלך לאינטרנט, כמו שכולם עושים. ואז פתחתי את ה-OnlyFans, וזה פשוט המשיך לגדול, ואז אחרי החלק של הקורונה הפך ליותר משוחרר, ויכולנו לפגוש אנשים, אז חזרתי לעבוד קצת עם לקוחות, אבל זה היה הרבה פחות מתגמל, לעומת החוויה של לעבוד עבור עצמי, בלי לפגוש אנשים. מדהים. כן. אז כאילו אין בך בושה, אין בך גועל, אין כאילו, משהו נורא פתוח, משהו נורא כזה. לגבי מה המיניות עצמה? נראה לי גם לפגוש אנשים, גם להצטלם ולהעלות את זה, כאילו משהו, זה כאילו מלוכלך, וזה מרגיש לי הכי נקי עליך. בשבילי מיניות זה אחד הדברים, המשחקים, אני אגיד את זה ספציפית, לא סתם דברים, אחד המשחקים הכי כיפים שקיימים בחיים האלה, הגוף בשבילי הוא אלוהות, זה דבר רוחני, אני לא רואה את זה כדבר מלוכלך בכלל, אפילו כשאני עושה לא RBDSM, כשאני עושה BDSM, כשאני עושה כאילו קינק, וזה כביכול דברים אפלים יותר בחברה, אבל זה כל כך יפה בעיניי, אני לגמרי פוגש את עצמי באלוהות שם. אז את יודעת, אולי לא כל הקליפים שלי הם כזה תפילה לאלוהות, אבל האקט עצמו בשבילי הוא אלוהי. כן. וכן, אז יש איזשהו איזון בין כמה זה מזין את האור בעולם, וכמה זה פשוט מוכר. אז לגמרי יש פה גם את זה שזה ביזנס, ואני צריך לסייל וכל זה. שרופה עלייך. יואו. רטובה עלייך. אסור לי להגיד. RBDSMית עלייך. נראה לי שזה היה משפט מסכם מאוד יפה לג'וב הזה, שבאמת כאילו, יש את הסרט Poor Thing עכשיו, עם אמה סטון, ממליצה לך מאוד לראות, אני ראיתי, יש שם קטע שעובר בזנות, וזה גם כל כך יפה בעיניי לראות את הטיפול בנושא של זנות, ולצאת מזה בפמיניזם ובסקרנות ובעוצמה, וכאילו זה עושה משהו בראש, גם בשבילי לפגוש אותך ולשמוע את כל זה, ולראות את העוצמה שבזה, ואת הריפוי. טוב, אז נעבור לפינתנו, מוחאת לעצמי כפיים. על מה את מוחאת לעצמך כפיים, עמוס אדם? קודם כל, אני מוחאת לעצמי כפיים
שעברנו פה איזה שעה חמודה כזה של שיחה מהממת, ושפשוט הרגשתי עצמי, אז אני כבר מוחאת על זה כפיים. אני מוחאת לעצמי כפיים, זה שאני נרגעת לתוך החיים יותר ויותר. כלומר, כשגדלתי, אני חושב שכולנו גדלות בחברה כזאת, גדלתי בחברה שאומרת לי, אתה צריך לעשות, אתה צריך להספיק, אתה צריך להיות מספיק טוב, מספיק עוזר לעולם, מספיק להרוויח כסף, להיות מוצלח, כל מיני דברים שאומרים, צריך לעשות בחיים האלה, כדי להיות בן אדם שהצליח את החיים. ולמדתי שזאת אחת האשליות הגדולות ביותר. חוויתי את החוויה הזאת של וואו, איזה אשליה. נתתי לזה למות. ובמקום ההצלחה בחיים, היא פשוט להגיש את האהבה לרגע. כמה שיותר, כל רגע, שוב ושוב ושוב, להעמיק לזה. אז אני מוחאת לעצמי כפיים, קודם כל שנתתי לעצמי למות. עם כל הציפיות של מי אני אהיה. ושאני מצליחה ביום יום לחיות עד שהגוף הזה ימות. כי זה מה שיש. אז אני מוחאת לעצמי כפיים על החיים האלה. כן, ולמישהו מישהי אחרת? וואו, קודם כל, וואי, יש מלא, אבל מי שבא לי ממש למחוא לה כפיים, זאת שותפה לדרך שלי, אסיס, או אביב, בן אדם מדהים, מאוהבת בו. אחד המנחים באיסטה. גם שאני מוחאת לו כפיים ממש על זה שהוא עבר את ה-threshold, את השער, מתלמד לרשמית מנחה. אז היא גם מנחה, ואנחנו צועדות את המסע הזה ביחד של החיים הרוחניים, מינים, ביצ'ים, הכל ביחד. ואנחנו תומכות אחת בשנייה, ואני מרגיש שאני לומדת ממנה המון, הרבה ממה שאמרתי עכשיו בשעה הזאת היה בהשראתה. אנחנו מכירות כבר הרבה שנים, יותר מעשור. ומוחאת לה כפיים על האותנטיות שלה. כן, על זה שהיא מביאה את כולה לתוך מה שחשוב לה, לכל הקהילות שהיא מביאה. אז מוחאת לה כפיים. מוחאת לה גם. היה מדהים לחוות את שתיכן במרחב, היא כמנחה ואתה כאסיסטנטית. כמה חוכמה ויופי וכלילות ושובבות ופתיחות ואהבה, וכאילו דוגמניות מושלמות של הבינארי. ממש, כאילו נראה לי פתחתם לכולנו, לגברים, לנשים, לכולנו פתחתם פתאום כאילו איזה פורטל. של, אוקיי, מעניין, אפשר לשחק עם שני התפקידים. בדיוק. כאילו, אני יודעת שאני חזרתי הביתה עם כזה, אני הולכת לשחק עם המסקלין שלי יותר. יאללה. אפשר להתחיל עם הפנימי, לא חייבים לעשות ניתוח של משהו. ממש לא, זה גם בעיניי דוגמה נורא יפה, דווקא מה שהבאת, שלא חייבים לעשות ניתוח. אפשר, רגע, אני רוצה לתת 100%, כאילו, אנשים טרנסים ואנשות טרנסיות שרוצות לעבור ניתוח, וואו, מדהים, איזה יופי, זה מאוד חשוב שזה יהיה להם זמין, זה מאוד רלוונטי, זה משמעותי, זה פשוט לא היה הדרך שלי, אני לא אומר שזה לא רלוונטי, זה פשוט, זה לא הדרך של כולם. שאפשר גם ככה. אפשר גם להיות ככה. את שני התפקידים פשוט. טוב, אז אני מוחאת לעצמי כפיים, על זה שבאתי לאיסטה פעם שנייה! במרחק לא מאוד גדול מהפעם הראשונה, שהייתה בספטמבר, וחזרתי עכשיו שוב, ממש במקרה, כי חברה שלי אמרה שהיא הולכת להיות אסיסטנטית, ואמרתי לה, טוב, אני באה איתך, בסוף היא לא באה, ואני נשארתי תקועה, ואמרתי לעצמי, מה אני עושה לעצמי, ולמה עוד פעם, והיה מדהים, ועשיתי את ריצת המסוכות שלי שוב, והרגשתי שאני עוד נפתחת, ונרפאת, ומתחזקת, ונהנית, וכאילו ואני זוכרת איך קיללתי את עצמי לפני, כאילו משהו מים לפני, אמרתי, מה עשיתי לעצמי? למה עוד פעם? למה לי בדינסקי? ואחרי, אוקיי, נכון, כל הכבוד. מוחאת לעצמי כפיים על זה. יש! ומוחאת כפיים לכל הלהט"בים. יש עכשיו, נכון, יש סופש כזה, יש מצעדים וגאווה, וזה שבעצם נרמלו את להיות יוצאי דופן, או להיות נאמנים לעצמנו. אני חושבת שהאינדיבידואליות היא הריפוי של העידן הבא, כאילו קצת לצאת מהעדר, ולהיות שלל הצבעים שאנחנו, וככל שכל אחד ואחת יעשו את העבודה הזאת, של פשוט מי אני, ולהיות הדבר הזה בעולם,
לזרוח את הצבע שלי, לזרוח את האור שלי, באמת נהיה קשת של צבעים, ואולי יהיה פה שלום על האדמה הזאת. אמן. אז תודה לכל אחד ואחת שפשוט יוצאים החוצה עם האמת שלהם, וסוללים את הדרך לאחרים, מאפשרים לאחרים להיות כאלה. אני רוצה, אם אפשר לרכוב על הכנפיים שלך, לא רק שאנשים שיש להם מגדר או זהות מינית שונה, אלא פשוט כל מי שזורחת את כל הצבעים שלה. לגמרי, לגמרי, לעשות לכולם מקום. כולנו ביצ'יות הרי. בוא נעשה למקום רגע. כולנו אלוהות, כולנו הכל. ממש, עמוס אדם, איך אני שמחה שבאת! יש! שמח שבאתי גם. יאללה, RBDSM? יאללה.